PN to win from Israel, Division Masters 35, Workout 1. בוא נציג את הדברים. מטר. מטר וחצי, מטר and a half, 1 meter and a half, קצת משם. 5 קילו, 20 קילו בר, 5 קילו. 15 קילו רואים? כן. 20. יאללה, אותו דבר צד שני, 20, 15, כן, 5 ו... 20. יש? בסדר? כל טוב, כל טוב. רגע. תקשיב לתזמונים שלי, כי אתה צריך להגביר קצב. תגיד לי מתי להתחיל. יש? רואים הכל? יש. ברפים רואים שתי צדדים? כן, כן. מוכנה? כן. תגידי 3. 3, 2, 1, בום. 9, 8, 4, 3, 2, 1, גו. 1, 2, 3, 9, 1, 9, 4, תישאר קרוב למות, 7, 8, 9, יאללה, 57 שניות, תן בראש, עלה, דקה, בום. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, יאללה, בום לדדליפט, לא לחכות, בום. בום, תעלה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, לזרוק, לרדת, קדימה, תגביר קצב, 1, 2, תישאר קרוב, אתה מבזבז זמן, 3, 4, קדימה, אתה רוצה תוצאה טובה, 5, 6, 7, תגביר קצב, 8, קדימה פיין, אתה מגיע לשתי דקות, 9, תרד למטה, 9, ותעבור, 205, יאללה רוץ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 25, תרים קצב, בום, דדליפט, ו-1, עלה, 2, 6, 7, 8, זרוק ורד, אל תחכה, רד. אתה בפיגור של זמן, 1, תרים קצב, 2, 3, אתה לאט מדי, 4, 5, תרים קצב, 3 דקות,
7, תעבור ורוץ. קדימה, אתה על 3:20. יאללה, יש לך דקה לכל סיבוב. קדימה, תגביר קצב. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, רוץ לדדליפט על 3:40. בום, ולא לחכות, דדליפט קל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, זרוק ורד, רד. אתה על 4 דקות, תגביר קצב. 1, 2, תגביר קצב פיין. 3, 4, אתה לא תשפר ככה. 5, 6, 7, קדימה, להגביר קצב. 8, 9, רד. 4.5 דקות. יאללה, סט אחרון. 4:35, עלה, בום. 1, 2, 3, 4, 5, לשרוף הכל. 6, 7, 8, 9, רוץ. 4:52, תרים את המוט. 1, בום. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, רד, זרוק, רד. 1, להגביר קצב. 2, 3, תגביר, אתה משפר. 4, תגביר, תמשיך. 5, 6, יופי, אתה משפר. 7, 8, 9 ותעבור. שיפרת ב2 שניות. מה לצלם את המוט? יאללה, 5:30. תוריד את הסוגר. אני לא בקושי. כן, רד מהמוט. זוז. 20, 5, 15. בואי מפה. צילמתי את הסרט. צלמי את הבר שעבר ענקי מטייפ. זהו. כן, to win the workout 1. סגור? כן. ספק 5:30, 5:31. ושוב, פיין? מה זה? שוב?